קוראים לי לואיז סמקון, ואני גרה בשכונת הארגזים תל אביב. שמי תמיר חג'אג' משכונת יוסף טל בכפר סבא. שמי קרמן אלמקיאס, גדלתי בשכונה שנקראת שיקונים באשקלון. קוראים לי שולה קשת, אני גרה בשכונת נווה שאנן. לי קוראים שיפר ביטון, ואני גרה בשכונת התקווה. משה כהן, גר פה באלי כהן פה בבת ים. שמדברים על כל ילד שלישי במדינה הזאת שרעב, זה המקום. בשכונה שלי גרים בעיקר התושבים החלשים, החלשים בחברה, האנשים שמסתכרים שכר מינימום או חיים על קצבאות. השכונה שלי נראית 30 שנה אותו דבר. מה שאני ילדה היא רק הולכת ונהיית יותר גרועה. הילדים שלנו גודלים במצב של הזנחה. השכונה הפכה להיות למקום שבו הן המדינה והן העירייה מביאים את כל עשרות אלפי הפליטים ומגרי עבודה, מה שיוצר בעצם גטו של מצוקה. לא פה, לא בשפירה, לא בלווינסקי, לא בדימונה. אין ביטחון. בשכונות החלשות כבר אין ביטחון. מאוד פחדים לחיות פה. ואני אין לי ברירה תכלס. אני אמא חד-הורית, עם 100% נכות, עם ילד אחד, בגיל 50, שפשוט אין לי ברירה. אני למשל, אני אתן דוגמה על עצמי. 3 שנים לא עלה לי השכר של העבודה. כל השאר עלה. כל השאר עלה, חבריה. בשכירות שהייתי משלמת לפני 2 בערך 1,200 שקל, 1,500 שקל, היום אני משלמת 3,000 שקל. ואם זה טיטולים, ואם זה כל הדברים האלה, חבר'ה, אנחנו לא סוגרים את החודש, אנחנו לא יכולים להתחיל את החודש. קשה לי לתפוס מי יושב שם ומנהל את המדינה, מה יש לו בראש. אולי הרגע שלו מנותק מהמוח, שהוא לא מבין שהעם שלו צועק לעזרה. הממשלה והעירייה מפקירים אותנו, ונגד זה אני מוחה. המחאה תצא מהשכונות. כל אחד צריך לצאת מהבית, וכל אחד צריך לצאת להפגין. כי למדינה לא אכפת. נוח למדינה להשאיר את השכונות כמו שהן, במצוקה. אנשים יצאו לרחוב כי הכל פה יקר. אני רוצה ביטחון לילד שלי, אני רוצה שהוא יצליח בחיים שלו, אני רוצה שיהיה לו הזדמנות. במחאה אין שמאל, אין ימין, אין ערבים, אין יהודים. כולנו צריכים להתאחד. כולם יתאחדו ביחד לכוח אחד גדול וחזק, שיקום ויצג ויהיה מאוחד ומלוכד. השילוב הזה, אני חושב, ייצור כוח אדיר, שאם הממשלה תראה שאנחנו משלבים ביחד ידיים, אני חושב שהמאבק הזה יצליח.